תראי, אני למשל עובדת 21 שנה. אני עוד מעט בת 60. אני אצא לפנסיה, לא מגיע לי שום דבר. אני מחר מחרתיים, אין לי ילדים, אני רוצה, אין לי עבודה, אני לא יכולה להחתים בדמי אבטלה. את רואה? זה גן. 24 שעות ביממה זה גן. כמובן שזה בחירתי, אבל אני רוצה גם להרגיש שאני נהנית מהמשכורת שהיא לא רק עובדת לחינם. אני צריכה לקום ב-6 בבוקר, אפילו יותר מוקדם, כדי להכין את המשפחתון. זאת אומרת, אני צריכה לבשל, אני צריכה להכין חומרי עבודה, אני צריכה לדאוג שהכל לסדר, שהכל יהיה, שבה תהיה בטוחה, שהכל יהיה בסדר. זאת אומרת, העבודה שלי לא נגמרת ב-4. טובי מאשדוד שלחה מייל לשלי חימוביץ' ואמרה לה, המצב כך וכך, יש מקומות שלא מקבלים שכר ואנחנו עובדים 50 שעות שבועיות ולא מתוגמלות וכל שני וחמישי התמ"ת יש להם הוראה חדשה ואנחנו לא מקבלים על זה גמול ואין לנו לא בית הבראה, לא ביטוח חיים, לא פנסיה, לא חופשים, לא מחלה, אין לנו שום דבר, אנחנו עובדים אבל יש לנו שני גופים שאחראים עלינו, גם התמ"ת וגם הרשות. ולא יכול להיות שאנחנו נקראות עצמאיות, שמשלמות ביטוח לאומי, קופת חולים, ביטוח בריאות. וביטוח ילדים. וביטוח צד ג' אנחנו משלמים על הילדים, והכל עלינו, ואנחנו אפילו לא מצליחות להגיע לשכר מינימום. אנחנו דורשים ממשרד התמ"ת שלא יגדירו אותי עצמאית בגלל אני אישית שלא עצמאית, אני שכירה וצריך להכיר בי שכירה לכל דבר כמו כל העובדים במדינה. איזה עצמאית? אני עצמאית? אם אני עצמאית אז למה אמרו לי כמה ילדים לקחת ולמה אמרו לי כמה לגבות ומה לתת להם ומה לשים במשפחתון ואיזה צעצועים אני צריכה לקנות ולמה אני צריכה ללכת לשלם להשתלמויות ולמה אני צריך פעמיים בחודש להשתלמות ופעם בשנה להשתלמות גדולה. יש לנו טבלה, כל שנה מקבלים אותה ממשרד, כמה כל הורים צריך לקבל כסף מהם. אבל אצלנו בגלל שאנחנו כפר ורוצים לעבוד, אז אנחנו לא מקבלים מה שמגיע לנו. אם זה אחד מההורים צריך לשלם נגיד 700 שקל, אנחנו מקבלים 200 שקל, למה? אם נגיד 700, הוא יצא את הבן שלו מהמשפחתון. אז מקבלים מעט כסף בגלל שנעבוד. ואז ניסינו לפנות להסתדרות, וההסתדרות אמרו, לא, אנחנו עצמאיות, אתם לא שייכות אלינו. ואז הגענו לשלי יחימוביץ'. לפני שנתיים המטפלות התחילו להתארגן נגד ההפרטה של הפיקוח עליהן. וכך הם נפגשו עם עורך דין איתי סבירסקי מהקליניקה לצדק ומשפט אוניברסיטת תל אביב, ולאחר הניצחון שלהם והתמודדות עם הורדת החוק שאמור היה להקל על ההפרטה, הם בעצם הם חשבו איך הם יכולות להמשיך ולקדם את המעמד שלהם. וכך הם פנו בעצם לכוח לעובדים כדי שיאגד אותם לתוך מסגרת מקצועית אחת. אני נסעתי לכפרים ערביים, התחלתי לארגן שם את הקבוצות. החופש שלי שהיה באוגוסט, במקום ללכת להינפש או עם הנכדים או בית מלון, הלכתי להקים את הארגון. נסעתי מכפר לכפר ונסעתי למפגשים גם בתל אביב וגם בירושלים ובכמה מקומות בארץ הגעתי. והשגתם חתימות של שני שליש? והשגנו חתימות והכתבנו. והזמנתי את איתי, הוא היה בשוק שפתאום אני לוקחת יוזמה ורצה ממקום למקום. באמת, לקחתי ימי חופשה על חשבוני ונסעתי מכפר לכפר עם בעלי, על חשבוני. היינו בכפר ערה. הייתי בבית ג'אן, בכפרים הדרוזים הייתי. עליתי בהרים ובגבעות. בשביל לארגן, כמה שיותר. זאת ההפגנה השלישית שאני משתתפת. השתתפנו בחיפה, שם בחיפה ובוואדי ערה גם. היינו ערביות לבד, אבל עכשיו זה יותר, אני חושבת שזה יותר מעניין. זה כל הארץ, ערביות ויהודיות, אותנו, הכל באותו מאבק. אותה תנאים, אנחנו צריכות, מה שהיא צריכה, יהודיה וגם אני הערבייה צריכה, וצריך להיות במאבק אחד ולדבר באחד גם, ושנהיה חזקות יותר. יש כ-1,050 מטפלות משפחתונים שמעובדות בכוח לעובדים, מתוך 2,400 מטפלות ברחבי הארץ, כלומר אנחנו הרבה יותר משליש, שזה הכמות שצריך כדי להיות ארגון יציג, כדי להיות ארגון שיכול לדבר בשם כל העובדים במקום הזה.
בהתחלה אמרו לנו, אחרי החגים, השר ייצור אתכם קשר. תאמיני לי, לא נסעתי לאף מקום, הייתי בכוננות כל הזמן. במשרד התמ"ת יש את היכולת לפתור את המשבר הזה. יש לו את היכולת לשבת עם המטפלות ולהגיע איתם לעמק השווה, להסכמה. זה יחייב אותו להתחיל לדבר עם קבוצות שוליים, שעד היום הוא מעדיף לא לדבר איתם, אלא לשוק אותם. לפני כחודש פנינו לשר התמ"ת הנוכחי, מר בנימין בן אליעזר, בבקשה להתחיל לשבת איתנו. הגשנו לו את כל המסמכים המשפטיים שמוכיחים שאנחנו ארגון יציג, ואת כל המסמך של הדרישות שלנו. עד היום עוד לא קיבלנו תשובה.